שלום לכם ושבוע טוב. שלום לך, דוקטור בועז דולב. שלום, גילה. דוקטור בועז, אנחנו, אתה רפואה, איך אמרנו? נאצ'ופת זה רפואה? נאצ'ופת, רפואה טבעית. רפואה טבעית. לפני שנתחיל על זה פה, יושב לנו פה בשולחן איזה מכשיר. נכון. הבנתי שזה מה שנקרא ARP. ARP, נכון. אז המכשיר, תסביר לנו מה זה בדיוק. ARP למעשה זה ARP System, הראשי תיבות של ARP אקרונים עומד זה Accelerated Recovery Performance. ARP System הוא נועד להחליף את השיטות הקונבנציונליות שנהוגים כיום על ידי קרופרקטור או פיזיותרפי כמו רייס, Elevation, Ice Compression, במשך זמן נורא קצר. כלומר, זה עושה ריקוברי, הזמן ההחלמה מאוד מאוד מהיר. שזה דבר ייחודי שלמעשה הוא פותח בסוף שנות ה-50 על ידי הרוסים, שהם שלטו בתחום האולימפיאדה, בתחום האולימפיק, סוף שנות ה-50, כל שנות ה-60 ותחילת שנות ה-70. הם שלטו בזכות תרפיסט פיזיולוגי שנקרא דוקטור יעקב קוץ, שהוא פיתח למעשה את ה-ARP. הוא פיתח מכונה למעשה שהיא מבוססת על electrical muscle stimulation. יש כיום בעולם מיליונים של electrical muscle stimulation. האמריקאים... שמה זה בדיוק אומר לבן אדם שלא מבין בעולם הרפואה הזה? electrical muscle stimulation זה מכונה למעשה שממריצה את מערכת השרירים של האדם על ידי סיגנל חשמלי. ככל שסיגנל חשמלי חודר לגוף האדם לכיוון השרירים מסוים, הוא מתעורר יותר לחיים, ואם מגדירים אז הוא עושה מבצע פעולות יותר רצויות. אם נסתכל על האנטומיה של גוף האדם, כל שריר מבוקח עליו עצם. הנרבס סיסטם הזה זה סיגנל חשמלי שעל ידי הניורון של המוח שלנו, אנחנו שולחים סיגנלים לעשות תנועות כמו להרים, להסתובב, כל מיני דברים כאלה. זה למעשה זה. האמריקאים לא יצאו פריירים, נסעו לרוסיה לראות למה הרוסים כל כך מתוחכמים. ואז הם גילו את המכונה הזו, electrical muscle stimulation, שעוזרת לרוסים להתעלות בכל דבר. התעלו ממש כל דבר, ומה האמריקאים עשו? לקחו את המכונה, ראו איך היא עובדת, ולא רק שפיתחו יותר עם זה שרירים, שזה עוזר מאוד לספורטאים, הם נהפוכו, הם עזרו איך בזמן פציעות לעשות ריקוברי בזמן נורא מועד, שהרוסים על זה לא חשבו. לרוסים דרך אגב, אמנם הם שלטו, אבל הם הרבה פציעות. כי דוקטור יעקב קוץ, הוא לא חשב איך לעשות את המכונה שתעזור גם לפציעות. פה האמריקאים יחסו לתמונה. והמפתחים של ה-ARP, שהאמריקאים שהם למעשה הבוסים שלי היו, בוס אצלם עברתי הסמכה מיוחדת ב-2007. לימדו אותי את הטכניקות של ARP, ראיתי מקרוב איך זה עומד, שאני בעצמי הייתי סקפטיקל, לא אמרתי מה שהמכונה הזו מסוגלת לעשות. היום אני כבר רגיל, כי רק לראות את הבעות פנים, איך שהמכונה הזו באופן מיידי מוציאה בן אדם מכאב, זה משהו שכמו לחוות משהו מדע בדיוני. אתן לך דוגמה. בן אדם הולך לפיזיותרפי, הוא בא דוגמה עם יד ככה. התפקיד של הפיזיותרפי זה לאשר לו את היד. לשחרר. במשך 14 או 16 שבועות הוא יושב עם הבן אדם ורק מנסה לאשר אותו. למעשה הוא נלחם עם הסיגנל של הבריין שנותן פקודה לעצב על השריר הפגוע להתאפס. שיש שריר פגוע, שיש כאב למעשה, יש שריר פגוע. השריר, אופן אוטומטי, הוא מתכווץ. הוא מתחיל להיות מלא אינפלמיישן, והוא נתקע, הגוף נותן לו פקודה להתאפס למצב פרוטקטיב מוד. בגלל זה בן אדם לא יכול לזוז שיש כאב. תוך 10-15 שניות, בעזרת ה-RP, אני מיישר את היד ככה. קשה להאמין, אבל רואים את זה על המקום. האפקט, לראות את זה בעיניים, זה נורא... זה נורא חשוב. למה? כי יש נתק. מערכת העצבים, שיש נתק במערכת העצבים, המוח לא מבין, המוח לא רואה, הוא לא יודע מה קורה. אני זוכר שפעם היה לי פגיעה, ככה הגעתי ל-ARP, עבדתי לפני 10 שנים, אני זוכר, עבדתי פארט-טיים בחשמל, מתח גבוה, להרים קונסטרקשן, בוא נקרא. היד שלי, הימנית שלי לא עבדה. אמרתי, הסתכלתי עד קומי, אמרתי, זוזי, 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 היד לא זזה. נלחצתי מזה, הייתי שבוע שלם כל יום ב-MRI, X-ray,
בוד סקאנינג, שום דבר. הרופא החליטו ללכת לניתוח דחוף. אמרתי לעצמי, סטופ, משהו כאן לא... ניתוח זה לא פתרון. ותוך כדי כך מצאתי בריסרצ' חברה אמריקאית, ה-ARP, שהרמתי להם טלפון, אמרו לי, בועז, בוא, נוכל לעזור לך, ואולי תעבוד איתנו, כי אנחנו רק עכשיו מתחילים להתפתח. ירדתי לאריזונה, לא אמנתי מה שהמכונה הזו עשתה לי וגם לאחרים, ועד היום אני איתם. היום כבר עשיתי ברק מהם, אני בעצמם בקנדה, כי המכונה הזו עד לפני חודש לא הייתה מאושרת על ידי משרד הבריאות הקנדי, והיום היא מאושרת על ידי משרד הבריאות הקנדי וגם בכל רחבי האינשורנס. אז עד היום הייתי עובד עם אמריקאים הרבים. אוקיי, אז אני רוצה רק לשאול אותך, סו, אתה אומר שזה מאושר על ידי... מאושר על ידי משרד הבריאות הקנדי. וגם על ידי חברות הביטוח. חברות הביטוח, כן. אז כלומר, איזה אנשים, כאילו, איזה כאבים, כאילו, אני מנסה לעזור לאנשים שיש להם כאבים שיודעים לבוא אליך, כאילו. למעשה, כל בן אדם שיש לו כאב, אם זה בני, בברך, במותן, בכתף, באלבו, במרפק, כל בעיה של ג'וינט. וגם ארתריטיס. בארצות הברית יש עוד טיפולים מיוחדים שהמכונה הזו עושה לאנשים על כיסא גלגלים. אין היום שום דבר בעולם שמקים מסר כיסא גלגלים חוץ מה-ARP. לפני שבועיים הודיעה אוניברסיטת קליפורניה שעשתה ניסויים על בן אדם נכה בחוץ צעיר בן 25 על כיסא גלגלים. לקחה את הטכנולוגיה של ARP והצליחה להעמיד אותו על הרגליים. אני חושב שזה מופיע בכל העיתונות. וזו הוכחה שעל ידי אלקטרודות מסוימות ומודליטי מסוים, הבן אדם קם על כיסא גלגלי. יש להם 40% סקסס של כיסא גלגלים. עכשיו זה יותר טוב אפילו מ-1%, כי כל אחד היה רוצה לקום למעשה הזה. המכונה הזו גם עובדת על בעלי החיים. לא על חתולים, על סוסים וכלבים שיש להם פגיעות. למה לא על חתולים? פשוט מאוד, החתול הוא חיה מאוד קומפלקסית מבחינת אנטומיה של הגוף שלו, אבל הכלבים והגוף והסוסים יש להם בדרך כלל אותו תנועות שהשרירים קרובים לגוף האדם. דרך אגב, גם יונים פיג'ן, כל דבר חתרות, הם עושים על צד כנף אחד וכד שנייה. יש חיות מסוגל, אבל לא משנה, נגיע ל-ARP. אז כעיקרון גם אנשים שיש להם ארתריטיס. אנשים שיש להם back surgery. אז בוא נשאר אותך, אם יש להם מישהו arthritis, כן. אז זה מעביר לו את זה זמנית או... יפה, כאילו, שאלה טובה. אנחנו יודעים, arthritis, אין לזה... אין לזה, את צודקת, אין לזה פתרון, unfortunately. שהגוף נמצא בחוסר של סידן, אין לו מה לקחת, הוא לוקח את זה מעצמות, ואז החומר יוצא מעצמות בצורת החומר לבן, הפרשה, שזה למעשה arthritis, והוא תמיד נחז בג'וינט. המכונה הזו פותרת הבן אדם מכאב זמני. יש אחד שלוקח לו 4 ימים ללא כאבים, ויש אחד לוקח לו 6 ימים לכאבים. אבל היתרון של המכונה הזו, שדבר ראשון, אין שום דבר טכני בעולם שמונעת כאבים מארתריטיס. אין, לא קיים. המכונה הזו כן עושה את זה. ב-100% סקסס יש לה כן. כל כאב. הבעיה עם ארתריטיס, הבן אדם יהיה צריך לקחת את המכונה לסוף החיים שלו. זה החיסרון, אבל אין מה לעשות. כי ניתוח, מה ינתחו? אולי קלציום נלקח מהעצמות של בן אדם, מה יעשו? אי אפשר לקחת, אין שום פתרון לזה. אבל אני חוסך לבן אדם את המדיקיישן ואת ה-quality of life. כי זה, הבן אדם יושך לחיות ללא כאבים. אין שום דבר חוץ מה-ARP. ותך דוגמה עוד מה המבוצע של ה-ARP, שאנשים יותר יבינו, ניקח דוגמה, שוק אבזורב זה בעברית למכונית, בולמי זעזועים. מול מסלס, כשאת נוסעת עם אוטו, את לא מרגישה את הכביש שהוא ראו, למה? כי הבולמי זעזועים לא נותנים להרגיש. אותו דבר השרירים, את קמה, את רוקדת, מרימה חפצים, את לא מרגישה את האומץ, למה? כי השרירים עושים את זה. אבל מה קורה, דוגמה, הטלסקופ, הבולמי זעזועים נפגע, לא עובד טוב, יצא לו האוויר או הגז, מתחילה להיות מטל און מטל, ואז האוטו רואה, מה זה הרעשים האלה? וואו, במפ, את מרגישה את הבם. ואז אותו דבר מה קורה לשרירים, הוא נפגע. וואי, מה, אני לא יכול להזיז, כואב לי. עם האוטו, מה שקורה, הכוח, במקום לאחז בשריר או לאחז בשוק אבזורבר, הוא נאחז בפריים, בשידה של האוטו. אז אולי בוא נגיד, LA to New York, תעשי פעם אחת, פעם שנייה, גמרנו. את לא יכולה לנסוע, האוטו נתקע, אי אפשר, גמרנו. אותו דבר עם השריר. השריר נפגע. השריר נפגע, הוא מתכווץ. הכוח אין לו לאן לאחז. אז איפה הוא הולך לאחז?
לג'וינט, תמיד לג'וינט. בגלל זה, היום רופאים לא יודעים להבחין נכון בעיות. או, כואב לי פה, או, בוא נראה מה יש פה. כואב לי פה, בוא נראה. This is, זה מה שנקרא end symptom. משהו גרם לזה. הבן אדם צריך לשאול את עצמו שתי שאלות. איך הגיע הכאב לפה? איך הגיע הכאב לפה? ולמה אני bone on bone, או יש לי כואב פה? משהו גרם לזה. הרופא לא יגיד לך את זה. למה? או שהוא לא יודע, שזה אני 90% ברוב המקרה זה נכון, ו-10% יגיד לך, או זה סיבות אחרות ולא יודע, אבל אף אחד לא יכול להצביע על זה. ופה נכנס לתמונה המכונה הזו. היא מוצאת את ה-origin ל-end symptom. אני לא מטפל ב-soldier, בכתף, אני לא מטפל בני, אני לא מטפל ב-hip, אני לא מטפל בדוגמה בקר מטפל, אני מדבר נוירולוגית, בגורם, בטריגר שגרם לאין סימפטום להרגוש כאב. כי 100% ברוב המקרים, האין סימפטום הוא לא הכאב שצריך לטפל בו, וזה הרבה אנשים נכשלים. בגלל זה היום קרופרקטים לא יכולים לטפל באנשים בכאב. רופאים לא יכולים לטפל לך, קרופרקטור לא יכול לטפל בזה. פיזיותרפיה לא יכולים, כי הם לא יודעים מה זה. הם לא יודעים את הגורם לזה, אז איך את יכולה לצפות מהם שיטפלו בך? חכה בועז, אני אומרת להגיד לך, יש לי כאבים בצוואר כל הזמן, באמת, יש לי כאבים כרוניים בצוואר, זה דבר שזה... אז יכול להיות שתי דברים, יכול להיות שיש לך או מה שנקרא קונקשן או TMJ. TMJ זה לא בהכרח בלסת, TMJ זה קשור לטרפיז של גוף האדם, מהגב של הכתף. אולי מהכובד של הראש שלי. מהכובד? לא. יש פה יותר מדי. דרך אגב, את מדברת על TMJ. אבל אני לא צוחקת, באמת, יש לי כאבים כרוניים. אני מאמין לך. אני באה אלר, אם זה באמת אני באה. יש פרוטוקול מסוים ל-TMJ שדנטיסט לא יכולים לעזור ומשתגעים. הרבה אנשים, הנה, טיפלתי, אני זוכר, לפני חצי שנה באישה שבאה אליי אחרי 20 שנה עם TMJ. תוך... תסביר למי שלא יודע מה זה TMJ, בדרך כלל שזה נתפס... נכון, השרירים... השרירים, יש איזה שם של טמפופגולר בג'וינט, אני לא אגיד את זה, לא משנה. לא משנה, אבל זה נתפס פה, השריר... שזה שמרגישים את הקליק-קליק-קליק עם זה, נכון, יפה מאוד. כן, הלסת נתפסת. יפה, מה זה הדבר הזה? זה לא בא של דנטיסט. מה שקורה זה, זה נקרא, שריר נתפס במצב של פרוטקטיב מוד. מה זאת אומרת? הוא רוצה להגן, השריר רוצה להגן על עצמו. יפה מאוד, רוצה להגן. איך זה קורה? דוגמה, בן אדם שנוגע על חוט חשמל, באופן אוטומטי בא עם כף היד לתפוס בחוט החשמל. אנחנו לא יודעים בחוט חשמל, יש לו חשמל או שהוא לא, אין לו חשמל. ברגע שיש לו חשמל, גוף האדם, בשביל להגן על גוף האדם, הוא מקווץ את השרירים. במקרה הזה אנחנו מחשמלים את עצמנו למוות. למה? כי אנחנו לא יכולים לשחרר את כף היד. זה נקרא protective mode. ונכון, בחשמל, rule of thumb, זה לבוא עם כף היד, שאם יש חשמל, היד מתכווצת, אבל לא לכיוון השלילה, לכיוון החיובי לעזור לך. ב-TMJ, מה שקורה, אותו הדבר אשר נתפס. מה שהמכונה עושה את זו, אני שולח סיגנל נוירולוגי, ובאופן שנייה אני משחרר אותו. שזה, אין את זה לאף אחד הטכנולוגיה הזו. זה הייחודיות של ה-ARP. הייחודיות של אורסו גם כן, דוגמה ב-ACL. ACL זה דוגמה נפוץ מאוד לשחקני כדורגל הרבה, שהגוף מסתובב לצד ימין והרגל מסתובבת לצד שמאל, אז נמצא כזה כמו ספגטי כזה שהוא מסתובב עד שהוא נקרע. עד היום אין שום מחקר בעולם שהוכיח מה יכול לרפות, אבל עשו כן מחקר שרק ה-ARP מסוגל לאחות את הליגמנט, את כל הרצועות. רק ה-ARP עושה את זה. כמו שה-ARP מקים בן אדם כיסא גלגלי, ה-ARP הוא בן אדם. ויש הרבה עדויות, documented, אפילו שיש את זה גם בוובסייט, על אנשים, שחקני רוגבי מארצות הברית, שאפילו אני בעצמי טיפלתי בהם, שהרופא אדם אומר, איך שלך ה-ACL כל כך חזק? מי עשה לך את זה? איך אתה כזה? הדבר המומלץ זה, כמה שיותר את מקבלת אינפורמציה, יש לך יותר אפשרויות לבחור, לעשות שיקולים בין אם סורג'יקל או לא סורג'יקל. ב-ACL, או כל בניתוח, את אף פעם לא תחזרי לאותו מצב אלסטי של הגוף. בגלל זה, range of motion, מה שנקרא, הוא מוגבל. עם ה-ARP, הבן אדם לא מוגבל ב-range of motion. להפך, אני מגדיל יותר את range of motion. וזה הייחודיות של ב-ARP. יש עוד מה שאני יכול לטפל לאנשים, דוגמה, אנשים שעשו ניתוחים ולא צריכו להיות recovery from them. אין, למה? היה לי בחור אחד, אני זוכר, קושי, בא אליי אחרי שתי ניתוחים בני, ועדיין כואב לו. ואמרתי לו, הבעיה שלך היא לא בני, עשית סתם ניתוחים. כי אנשים מסכנים, הם לא יודעים דבר אחר. והרי מה, כמו שאמרתי, עם השרירים, אנחנו לא יודעים, אנחנו מקשיבים לרופא. אז כמו עם האוטו ועם השוק אבזורברס, הרופא, מה הוא אומר לך?
הוא לא אומר לך תחליף את השוקר, בואו, throw the car to the garbage, הוא אומר, תתפטרי מהקו. אני אומר לך לשריר, לא, תמצא את השוק אבזורבוס, תחליף אותו ותוכל לחיות מחדש. זה מה שה-ARP עושה. נוירולוגית הוא מוצא את העצב הפגוע, הוא שולח לו סיגנל חשמלי. עכשיו, מה שקורה בזמן פגיעה, נוגמה שאמרתי בהתחלה שבדם נכנס לפיזיותרפי, לעשות לו את ככה, שהשריר הוא תפוס, הוא סיגנל חשמלי במצב פרוטקטיב מוד, הפיזיותרפיסט או הקרופרקטור נלחמים נגד הסיגנל. אז מה, מה, מה הטעם לבוא לבן אדם שיש לו שרירים שהוא תפוסים במצב פרוטקטיב מוד, ללחם איתו עוד? בשביל מה? את רק צריך לדעת איך לשחרר אותו באופן, תוך שניות אני משחרר את הבן אדם. כמובן שהשלב הבא אחרי זה לעבור טיפולים על מנת לעשות ריאביליטיישן. ששריר נפגע, אנחנו קוראים לזה אופן מדיקל, זה נקרא concentric contraction. הוא תפוס למצב פרוטקטיב. הוא נחשק כמו לספזם. נכון, ספזם, אפילו כמו לספזם, אנשים נלחמים. אז מה שאני עושה, אני עושה איזו eccentric contraction, אנחנו elongate, אנחנו מגדילים את השריר כדי שהוא יכול לקבל את הכוח עוד פעם כמו שהיה בהתחלה. כי הכוח מחפש משהו לאחז, הוא מוצא שריר פגוע, והוא לא מוצא אותו, אז הוא תמיד הולך לעצמות, לג'וינט מה שנקרא. ו-fortunately, תמיד אנשים מתייחסים ל-end symptom כמו הבעיה, שזה גרוע ביותר. אז בוא נשאר אותך שאלה, אם למשל באים לך פנציינטים ויש לו כאב, סתם, כאב פה בפר, מאיפה כאב, כאילו, מאיפה כאב הזה יכול להגיע? אוקיי, הכאב הזה בא... סתם, כואב מפה, כואב חבר. הוא בא משריר, פשוט מאוד, שריר שלא עבד, בדרך כלל השריר הוא מעל או מתחת לאזור הג'וינט, פשוט מאוד. הבנתי. פשוט מאוד, זה תמיד עובד ככה. זאת אומרת, הוא בסביבה, אבל זה לא... נכון, למה? כי כמו שאמרתי, ששריר נפגע או מתכווץ, הלקוח אין לו לאן לאחז, אז הוא מוצא את הג'וינט, וזה קל ללקוח לחפש בג'וינט, בגלל זה אנשים, או כואב לי פה, כואב לי פה, כואב לי פה. יש מצד שני גם אנשים שבאים, בהיפ, דוגמה. אז אוקיי, אנחנו יודעים שבגוף אדם יש תפוח שתופס את העצם הגדול שלנו, ואומרים, יש לך בעיה, בהיפ צריך לנצח. לצערי, עד היום, ואפשר להוכיח את זה. לא אקס-ריי, ואני דיברתי עם הרבה רופאים, לא אקס-ריי, לא בוצקן, שום דבר, יכולים לדעת בדיוק מה שבגוף האדם. אני זוכר שאמא שלי לשון נפטרה, הרופאים באו אליי, אומרים לי, בועז, אנחנו רק רופאים, אנחנו בקושי יודעים 50% מגוף האדם. עד היום, פה בקנדה חושבים שהרופאים זה אלילים. הגיע הזמן שבן אדם יחשוב, יגיד לדעת לו, שחפש אלטרנטיבות אחרות. דוגמה בהיפ, הייתה לי בחורה מהשבת בממשלה, הייתה 3 שנים עם קרופרקטור, בזבזה את כל הכספים שלה, לקחה עורך דין. הייתה אצל פיזיותרפי עוד 2 בזבזה. הגיע אליי דרך חבר שאני מכיר. בא אליי, עד היום היא לא מפסיקה להוגל לי תודות. כל הזמן, זה כיף, זה כל, כן. זה היה, זה התענוג בכל התחום הזה, זה לראות אנשים שאני עוזר להם ממצב כאב לעלות חיוך על הפנים שלהם. זה מה ש... קודם כל אני באה אליך, זה אין ספק, אבל תסביר לי איך הרפואה הטבעונית, איך זה בעצם... מה הקשר לרפואה הטבעונית, שזה נושא התחום שלי שהחלטתי להשלים את ההשכלה הגבוהה שלי פה. בארצות הברית, התחום של הספורט זה ביג ביזנס, מה שנקרא. אני מאמין גם בקנדה, כי יש פה הרבה הוקי. יש גם בייסבול, לא לשכוח. גם בייסבול, לא. יש גם אסקר. יש גם כדורק. יש גם כדורסל. אז רוב הפגיעות למעשה הם נמצאים באזור של אנשים של ספורט. הפגיעה שבאה זה כתוצאה או מספורט אינג'ורי, או מקאר אקסידנט, או מעבודה, או מסתם ככה, אבל רוב הפגיעות הם היום קשורים לספורט. וספורט, שיש פגיעה, זה לא בהכרח הפגיעה היא... בגלל השריר שלא עבד נכון. השריר, כמו שאמרתי את הדוגמה עם בולמי הזזועים, הוא גם צריך את הדלק הנכון. הדוגמה, אם יש לך אוטו שאת משלת unleaded או 87, אז את שמה 87, אבל מה יקרה אם יש לך אוטו עד קונה שהוא high performance, והוא צריך דלק או 89 או 91, פתאום את לא שמה לב, את שמה 87 או לא מתוך ידיעה, האוטו מגמגם, הוא לא נוסע טוב. אותו הדבר השריר. אם הוא לא מקבל את הנוטרישן הנכון, השריר לא מסוגל להתאחות. אני נותן עזרה ללקוחות שלי. אני אומר להם חד משמעית, אתה חייב לעבוד איתי, אבל נותן לך business plan, eating plan. לכל לקוח שאני בא אליו, שהוא בא אליי, אני נותן לו תפריט ארוחה שהוא חייב למלות אותה. ולמה זה חשוב? ה-ARP הזה, עובד על 600,000 contraction בדקה אחת. איך הוא עושה את זה? קודם כל, גוף האדם מקבל
בדקה, בוא נגיד שתי שניות, מקסימום אחת שנייה, פקודה מהבריין לשריר, שנייה או שתי שניות. אז בוא נגיד בדקה 60. המכונה הזו יש לה 500 פולס פר סקנד. 500 פולס פר סקנד כפול 60 זה 300,000 קונטרקשן. כשאני מעמיד את המכונה הזו על בן אדם, אני רואה שריר וייברט בצורה עצומה, בצורה עצומה כזו שאי אפשר לראות את זה בעין, אבל אני רואה את השריר ממש שרוקד כמו לא יודע מה רוקד, יותר זה זה. מה קורה שהשריר, דוגמה, לא מתחם? אני יודע ישר באופן אימדת לי שהבן אדם לא עובד לפי המינון שנתתי לו של האיטינג. למה? כי השריר צריך לקבל את הפייבר הנכון. לא שטויות, צריך לקבל פרוטין מסוים. כל דוגמה 70 גרם, הוא צריך לאכול לי פרוטין. לפני הטיפול צריך לאכול לי פרוטין, כי השריר צריך לקבל את המינון הנכון כדי שיתרפא. ומה אני מבקש? אני לא מבקש שיתרוף לי פרה, שיתרוף לי זה. אני רק מבקש שיעקב על ידי הרבה, תאכל הרבה גרין סטאף, ברוקלי, חסה, דברים הכי נגדים. זה אנחנו אומרים לילדים שאני מבקש כל הזמן. אנחנו אומרים להם לאכול את זה. זה הכי חשוב. ודוגמה, ביצה, לא לאכול ביצה שמבשלים אותה. לאכול לא ביצה, צעד חם. זה כל האנזיים בביצה נמצא בצעות. כאילו לעשות חור ולאכול את הביצה. זה אם את מסוגלת בבקשה, אבל מה עושה? מה שאני עושה, אני מחמם את הביצה, כמו שאמא שלי שמעתי. ביצה רכה, יפה מאוד. יפה מאוד. ביצה רכה, לא לבשל את הרכה. אז בן אדם שאני אומר, בא לה לטיפול, אני אומר, there is a difference between pain and soreness. הדבר היחידי שהמכונה הזו, אין שום side effect. היא לא פוגעת בגוף האדם, כי היא עובדת עם הרמוניק עם מערכת השרירים והנרבוס סיסטם. דבר, סד אפקט שכן יכול להיות זה שיש סורנס. למה? בגלל שלא עקבו אותי עם ה-eating plan שלי. מה ההבדל בסורנס לפיין? כשאת מרגישה פיין כאב, את יכולה להצביע עליו, כי את פוקוס, הפקל הוא פוקוס. ברור, כשזה סור זה קורה. כשסורנס זה אזור רחב, את לא יודעת בדיוק להצביע איפה. פה נכנס לתזונה שהבן אדם לא עוקב איתי. ופה אני אומר לבן אדם, אתה לא עוקב, אז מה שהוא עושה, מה שקורה, אני חייב להפסיק איתו את הטיפול. אמרתי לה, אתה עכשיו שיחזור לתזונה. בוא, אז אני חייבת לעצור אותך. אז זה לנו הזמן, אני מצטערת. אתה חייב לחזור אבל, אתה חייב לחזור אלינו. ואנחנו נדבר, דוקטור בועז דולב, תרימו טלפון אם צריכים אינפורמציה. באמת, אתה חוזר אלינו כי אנחנו חייבים להמשיך לדבר. אני אגיד לכם באמת תודה רבה ולהתראות בשבוע הבא.